יבוא יראה. כי תמיד שבאים ורואים בעיניים, זה עוזר בהרבה יותר. הדבר השני שהייתי אומר, הייתי דואג לשפץ את הדירות שאתם קונים A to Z. כי זה בגדול הבעיה. הדירות שאתם קונים זה לא דירות של שנת 2022, שהכל חדש בהן. כל הדירות הזולות האלה של ה-50, 60, 70, 80, 100 אלף דולר, אלה סך הכל דירות ישנות. ופה נמצאת הבעיה של השליטה, במיוחד שאתם מרחוק. אתם לא יודעים כלום, אתם לא יכולים לשלוט על זה, יש לכם בעיות, יש לכם תיקונים, אתם שולחים אנשים, לוקחים לכם סכומים אסטרונומיים, ופה נמצא כל הכסף, פה ההפסד. אז הייתי ממליץ לכם קודם כל לבוא, לראות, להבין כמה דברים עולים, לראות מחירים, להכיר את האזורים, לשפץ את הבתים שלכם A to Z, כי אם אתם יודעים שאתם גם מרחוק, אתם גרים בארץ, אבל קניתם פה דירה, ואתם יודעים שהדירה משופצת A to Z מבחינת חשמל, מבחינת גג, מבחינת פלאמינג, כל הדברים האלה, אז אתם יודעים שאם הולך להיות לכם תקלה, בעתיד, אז זו תקלה שהיא קטנה. לא עכשיו פתאום שבקש לכם, בואו אני אעשה לכם עבודה עכשיו ב-4-5 אלף דולר, אלא זה יהיה 100-200 דולר. וגם כן בבחירת דיירים. אנחנו למדנו שבסוף זה לא משנה אם אנחנו משקיעים בשכונות שהן קלאס C או קלאס D, או משקיעים בשכונות שהן יקרות יותר, כי בשתי המקומות האלה, אם הבנייה היא בנייה ישנה, אז בשתיהם באמת צריכים לתקן את זה כמו שצריך, ואז רק לבחור דייר, וברגע שדייר יש לו, כאילו שדייר אין לו תלונות ושהכל טוב, אתם יכולים להמשיך לקנות ולהתקדם הלאה. ברגע שאתם לא משפצים את זה כמו שצריך, ואז דייר מתלונן על אותה בעיה פעם, פעמיים, שלוש, אומר זה אני סלם לנדלור וקדימה, ולא משלם את הרנט ומפה מתחיל הבעיות. אז אני באמת חושב שזה מאוד חשוב להיות, להכיר את האזור, וכן, לסדר כמו שצריך ולדעת מחירים קצת, לחקור לפני. מה המקום שלך, שי? מה אתה חושב שהנקודות הכי חשובות להצלחה בעסק הזה, למישהו שמתחיל, למישהו שרק התחיל להביא דילים, איך אתה רואה את העתיד שלו ומה הוא צריך לעשות כדי בסוף להגיע ליעד ולמקום שאנחנו נמצאים? רק שנייה, מה שאני דיברתי זה לשמר את הדירות. שים לב שיש הבדל בין לקנות דירות ולמכור אותם לבין לשמר אותם. לא, אנחנו מדברים, כן, אנחנו מדברים על עסק עכשיו של buy and hold, לשמר את הדירות. אוקיי. אני אחזק רק את מה שאיתי אומר, אני הולכתי בהתחלה שאתה מתחיל, מן הסתם אתה רוצה לחסוך כסף וכמה שיותר, אבל מן הסתם אתה בסוף היום לומד שעדיף לך, במקום לשפץ בפחות כסף ובהמשך שזה יעלה לך יותר כסף, שפץ את זה מההתחלה, כמו שצריך, A to Z, אל תחסוך בדברים הקטנים, ואתה תראה שזה מוכח אצלנו, בדברים שאנחנו שיפצנו כמו שצריך, לא היינו צריכים לחזור. דירות, דירות ישנות שהתחלנו לקנות אותן ב-2019-2020, שדייר יצא, מצאנו את עצמנו עוד פעם שמים 10-15 אלף דולר בדירה. אבל דירות שעכשיו אנחנו משפצים ושיפצנו גם לפני שנה והתחלף לנו דייר, זה דירות שממש, איתי יגיד לכם גם, זה דירות שממש להכניס בן אדם, לעשות צבע, וסלמה, סגרת את הזה, שם דייר חדש, אתה לא צריך להוציא כסף. הפלאמינג חדש, אלקטריקל חדש, ווטר היטר חדש, אם זה גג חד, אם צריך כמובן, גג חדש, ואתה מוצא את עצמך אין לך הוצאות שוטפות כל הזמן, שאתה מוציא כסף על הדרך, אתה באמת מוצא את עצמך במקום שאין לך מה לעשות, חוץ מדברים, רענון של הבית, קלינינג, צביעה, גמרת. וכמובן, לא לחפש גם... וגם עוד משהו חשוב, זה בבחירה של הדיירים, לא להסתכל תמיד על הכסף העכשווי. יש לי כל יום עשרות אנשים שאומרים לי, אני מוכן לעבור מחר, יש לי כסף, יש לי זה, כך. לא, קודם כל בן אדם צריך להיכנס, לעשות אפליקיישן, אנחנו בודקים אותו, רואים שאין לו עבר פלילי, בודקים שהוא לא סקשואל אופנדר, בודקים שכל הדברים, יש המון דברים בחוקה שאומר שאם אתה מכניס היום סקשואל אופנדר, שלמדנו את זה בדרך הקשה, שאתה צריך לידע את כל הדיירים האחרים. סתם דוגמה, אם יש לך פורפלקס, אתה מכניס סקשואל אופנדר, אתה צריך להגיד לכל הדיירים שהכנסת בן אדם כזה. אלא אם אתה לא אומר להם, זה עילה לתביעה, יכולים לבוא אליך מאחורי הגב ולתבוע אותך. אז צריכים תמיד להיזהר במי אתה מכניס, וזה הדבר שלמדנו להיזהר בו, ומאז ברוך השם, שתמיד יהיה דייר פה, דייר שם, שיהיה איתו בעיות, אבל לרוב אנחנו מוצאים את עצמנו עם דיירים שהם ממש טובים, וגם עובדים עם כל מיני סוכנויות, סקשן 8, כל מיני סוכנויות שאנחנו עובדים איתם, שגם אני ממליץ, אם אתם כן מזכירים, זה כסף שהוא יחסית בטוח, כמובן צריך להכניס את הדייר המתאים, אבל גם לחפש תמיד את המקומות, סוכנויות, אייג'נסיז,
כל מיני מקומות כאלה, כאלה ואחרים, שבשביל למצוא את הדייר הנכון. במיוחד אם אתם פוחדים להשקיע במקומות שהם פלאס צי, כי הרבה אנשים פוחדים כאילו מהאנשים האלה, אבל ברגע שאתם עובדים עם תוכניות, יש לכם גם הרבה כסף שהוא גרנטי מאני, אז זה לא משנה, הוא משלם לנו לקבל מאני מהממשלה, זה לא פחות טוב מקבל את זה מטייס או מדוקטור. זה כסף, זה אפילו יותר טוב, זה בטוח. כן, רק שהטייס או הדוקטור יש פחות סיכוי שיעשה נזק לבית, אבל בתמונה הגדולה זה נכון. במיוחד אם זה טייס או דוקטור בארץ. אבל רק בסוגיה אחרת. שי, תגיד שאלה חשובה. אם נגיד בן אדם, אין לו, אתה במיוט רק, אם בן אדם לצורך העניין, אין לו עוד יכולת ליצור פרופרטי מנג'מנט משלו, אין לו את העובדים, הוא לקח פרופרטי מנג'מנט חיצוני, הוא לקח GC חיצוני. כן, אני אתחיל איתך שי בפרופרטי מנג'מנט, ואז איתי תדבר על ה-GC. אני חושב מה שאמרתי, אם, אתה יודע מה אתה קונה, קודם כל מי שמשקיע בחול, אני יודע שבאנשים עובדים להתחיל מלפחות מדירה, ולא הייתי משקיע לפחות באיזה מולטי פמילי, לפחות איזה 4 יחידות, 5, יהיה בכלל קודם כל מה לעשות. אני אגיד לפחות מינימום 15, אבל אני לא רוצה לעוף, אז מינימום זה 4, 5. לא, שנייה, זה עתיד איתה, אף אחד לא מתחיל ב-15. לא, בית, להגיע, שהווישן שלהם יהיה 15, אני מסכים. אני אומר שיהיה עניין, הדבר השני זה כמו שאמרתי לכם בהתחלה, צריך לשפץ את הדירות, כמו שצריך, ברגע שאתם שפצו את הדירות ואין איתם תקלות, אז לא הולכים הפתעות עם הפרופרטי מנג'מנט. כן, אבל איתה יש, כן, השאלה... הוא מדבר... איתה, השאלה שלי אחרת, איתה, אני אתחיל איתך. איתה, אם אתה עכשיו, כמו שהתחלת בהתחלה, אין לך עובדים שאתה צריך לפקח עליהם, לקחת GC, General Contractor חיצוני, אתה נמצא בארץ, איזה נקודות היית צריך להסתכל בקונטרקטור הזה החיצוני, כמו שהיה לך לצורך העניין בעבר, כדי שלא יהיו לך טעויות, כמו הבחור ההוא לצורך העניין המקסיקני, כי התחלנו ככה, עשינו את השינויים, אבל מה צריך לעשות? כי קשה בארץ למצוא עובדים שהם שלך. מה זאת אומרת? אני רוצה להבין את השאלה. אני הייתי אומר, אני אענה לך על זה, בסדר. אני הייתי אומר שבן אדם כרגע שאין לו שום דבר ורוצה לקנות בית, מבחינתי חלק שאתה צריך להכניס באקספנס שלך, זה להגיע לארצות הברית, לראות איפה הבית ואיפה הוא נמצא ואיך הוא קיים, ולפגוש את הבן אדם שהולך לשפץ לך. אני מכיר עשרות אנשים שקנו דברים מהארץ, בפילדלפיה, לא משנה איפה, ונחוו או מהקונטרקטור או מהחברת מנג'מנט, כי אחרי הכל, מה אכפת לחברת מנג'מנט אם אתה בן אדם מרחוק, והוא דוחף לך כל מיני פיז שם, ושאתה לא יודע מי ומה, ו... שי, נגיד פגשת אותם. שי, פגשת את הג'נרל קונטרקטור, פגשת את הפרופרטי מנג'מנט, מה הדגשים להסתכלות, מי שעושה לצורך העניין אסט מנג'מנט? קודם כל, אני רוצה... איך הוא יכול לבדוק בן אדם כמו שי שעושה לו פרופרטי מנג'מנט? איך הוא יכול לבדוק את איתי שעושה לו את הג'נרל קונטרקטור? אז יפה, אם אני מחזיק מעצמי, אני רוצה שתביא לי לפחות 5 רפרנסז של אנשים שאתה כבר עובד איתם. זה מה שאני הייתי בודק. הייתי בודק את קודם כל, יש כל מי, היום אתה יכול לראות גם מ-reviews, אתה יכול לבדוק על החברה עצמה אם היא בכלל רשומה באתר החברות, אתה צריך לבדוק במה הם מתעסקים, כמה אנשים עושים, איך הם משפצים את העבודה שלהם בדיוק, איך הם עושים דברים, איך האינבויסים שלהם נראים, איזה ריפורט אתה מקבל בסוף חודש, שזה לא יהיה איזה אקסל, אתה רוצה חברה אמינה ואתה רוצה חברה שמקצועית, מקצועיות היא מאוד חשובה, שהוא לא ישלח לי איזה אקסל ויגיד לי ככה וככה. חברה גדולה שמחזיקה מעצמה ובן אדם שאתה יכול לסמוך עליו, יעבוד תמיד עם התוכנות הכי טובות, יעבוד עם אנשים שהם יודעים מה לעשות, וזה בן אדם שאני הייתי הולך איתו. מן הסתם, רפרנסז זה לבדוק בטוח, לקחת חברות שיש להם עם החברה הזאת פרופרטי מנג'מנט, ולהתקשר איך אתם, איך הם בעבודות. דברים כאלה, אתה יודע, מה איתה, אתה היית מסתכל? לצורך העניין, איתי, מהאנשים אתה זוכר שהיו בתחילת הדרך, שהיה לך ג'נרל קונטרקטור, והיה איתם בעיות. ממה צריך להיזהר שבוחרים ג'נרל קונטרקטור? בגדול, כמו שאתם אומרים, כאילו, אם תמיד לכם אפשרות להגיע לפה וכאלה, אז הכל זה פרסומים, פייסבוק, ודרך, לא יודע, מהחברים שכבר עבדו איתו. אבל באמת, עוד פעם, אתם רוצים להשקיע בחול, אתם יכולים לשים פה כסף מרחוק, הייתי מגיע לפה, נפגש עם הבן אדם, ואני חושב שזה הדרך הכי נכונה, כאילו אם אתם משקיעים בחול, אתם יכולים לפחות לבוא פעם אחת, זה מאוד חשוב ל... אבל מה היית מסתכל? היום, לצורך העניין, אני לא זוכר את השם של הספרדי ההוא, שאז הזמנו למשטרה, בן אדם... איתי, תקשיב לי שנייה, איתי, שנייה. כן. איך אנחנו עכשיו מסתכלים על בן אדם כמו ספרדי, אני לא יודע, לא זוכר את השם שלו, שהזמנו משטרה, לעומת בן אדם כמו רפאל, שזה ה-GC הכי טוב בעולם. איך מזהים את הרפאל הזה?
אוקיי, אבל זה כבר קשור למזהים אותו לפי השאלות שאתה שואל אותו. כשאני הגעתי לפה, לא ידעתי מה השאלות לשאול. מה השאלות? זה מה שאנחנו שואלים אותך. מה השאלות? עכשיו אני יודע שאני שואל בן אדם, מה אתה הולך לעשות פה בבית? אז הוא אומר לך, שתוך לך פה, ולהוסיף לך פה, ומתחת לפה, אז מי שבן אדם הזה יש עניין. כשאני הגעתי לפה, לא היה לי עניין, באתי עם כסף, אבל לא ידעתי כלום על שיפוצים, אז כדי לשלוט בעובדים, הייתי הולך איתם לאום דיפות, לראות בדיוק מה הם קונים. לא שזה באמת עזר לי, כי גם אם הוא קנה 2 או 3 מוצרים, אז לא יודע אם הוא עשה את זה נכון או לא נכון. לא יודע. אבל, אבל, אבל זה בול מה שאני מנסה להסביר לכם על ה... זה לוקח זמן, וצריך להבין בזה, וברגע שאתם מבינים בזה, יהיה לכם בהרבה יותר קל. ובגלל זה, אם יהיה לכם ברירה, אז כן הייתי מקשיב למי שכבר עשה עבודות לחברים, דרך פייסבוק, ודרך הדברים האלה, אני חושב שאין כאילו, אני חושב על דרך אחרת, אבל זה היה... אבא, אין מפקח בנייה שאנשים שתקים? מה זה? אין מפקח בנייה שאתה יכול לקחת שעשה בקרה על התהליך הזה? נכון, זה עוד הוצאה כספית לא קטנה. בהתחלה, אינבסטור ראשון, הוא לא מחפש הוצאות שהן אקסטרות, הוא מחפש פשוט לבוא ולבצע את מישהו שמבצע את העבודה. אם אתה עושה את זה מרחוק, אתה תהיה חשוף לעקיצות אל ימין ועל שמאל, אם אין לך מישהו שינה. אתה חייב לבוא לפה תמיד, זה חלק מהאקספנסס שלך, עד שאתה מצליח למצוא את הבן אדם הנכון, אתה תהיה חייב לבוא לפה. אני, אם אתה אומר לי, אני מנסה רק בשלט רחוק, אז עוד פעם, אני לא יכול להבטיח לך שלא יקרה דבר כזה. אני רוצה לפגוש פנים מול פנים את מי שרוצה לי את העבודה. אני רוצה לראות איפה הבית, אני רוצה לראות איזה שכונה זה, אני רוצה לעשות סיבוב גם ברגל, גם באוטו, ולדבר עם השכנים, שזה מה שאני הייתי עושה. אני רוצה לשאול אותם מה קורה פה בלילה, אני רוצה לשאול אותם אם מסתובבים פה נרקומנים, או מסתובבים פה סוחרי סמים, לא יודע, כל מיני שאלות כאלה. שעוד פעם, אני בא כמשקיע חדש לאזור, אני רוצה להכיר את האזור, ואני שואל את השאלות האלה. וככה רק אתה נחשף לאזור, ואתה מגלה יותר ויותר, ואז אתה קונה בית, ואז אתה קונה עוד בית, ולאט לאט אתה מכיר את האזור יותר, ואז אתה לאט לאט נפתח לכל מיני אזורים אחרים שהם קרובים, ולאט לאט ככה אתה בונה את זה, זה גם בשיטה של הקנייה, ריפייננס, קנייה, שיפוץ, ריפייננס, השכרה, ועוד פעם, אתה חוזר על הפרוסס הזה שוב ושוב, כמו שאני בטוח שגל... גם זה הסיבה שלנו את החברת ניהול ואת העובדים שלנו, כי בהתחלה שהיינו קונים בתים, להגיד לכם את האמת, כל בית, גם שלא שיפץ אותו ברמה טובה, היה לוקחנו 1.5-2, אפילו 3 פעמים. נכון, אין שליטה, שליטה, שליטה. ואמרנו איזה בסטה, כאילו, אנחנו לא מצליחים להשתלט על זה, לא יכולנו לקנות בתים בלי דיירים, היינו קונים בתים שיש להם קצת שיפוץ. אבל עם הזמן מבינים, וזה למה עשינו את זה חברת ניהול ובין עובדים של עצמנו. והיום אנחנו משלמים, אנחנו לא חוסכים בכסף, אנחנו דמיים משלמים הרבה מאוד כסף לעובדים שלנו, אבל אנחנו מקבלים פה זמן, שזה הכי חשוב לנו, אנחנו שולטים בזמן. עבודה זולה עולה בסוף היום הרבה כסף. אני אסתכם חברים, מה שאיתי ושי אומרים, בסוף כי רובכם כנראה בהתחלה כשתתחילים לרכוש נכסים, תשתמשו בחברת ניהול חיצונית ובג'נרל קונטרקטור חיצוני, שאתם בוחרים חברת ניהול, מאוד מאוד חשוב הריפרל, תשאלו 3, 4, 5 אנשים, אם ימליצו לכם על החברה הזאת, כנראה שזו חברה טובה. אחרי זה אתם צריכים להסתכל איזה דוחות, שי לצורך העניין שהוא מוציא דוח, גם לנו, גם לקרן, יהיה באפפוליו, זו חברה מאוד רצינית, הכל יהיה מפורט ברמת הסנט, אוקיי? אם יש הוצאות על העובדים, הוא ירשום את ההוצאות על העובדים, על הלייבור, אוקיי? אתם יכולים לראות עבודות אחרות שלו. זה אחד, לגבי הפרופרטי מנג'ר, לגבי הג'נרל קונטרקטור, לקחתם בית, יש שיפוץ מאוד מאוד גדול, כמו שאמרתי, אני בהתחלה לא אמליץ לקחת שיפוץ של 100,000 דולר, כי יש לכם הרבה יותר מקום בסופו של דבר להיפגע, אבל אם לקחתם בית, ויש לכם שיפוץ, ויש לכם ג'נרל קונטרקטור, אחד תקבלו המלצות, כן, מהאנשים שעבדו איתו. פחות 3 אנשים, כמו ששאר אומר. 2, תראו פרויקטים שלו, בעיניים. 3, אם אתם יכולים, ומאוד מומלץ, אם אתם קונים בית, זה לא הולסל, זה לא למכור נייר. תגיעו לשם, תכירו את השכונה, תכירו את האנשים, כמו שאירן וניצן יעשו. זה יתרום לכם גם להמשך, וגם להסתכל לבן אדם בלבן של העיניים, ולראות שהוא טוב, לראות עוד פרויקטים שלו, בעיניים, אוקיי? אל תשלמו לו הכל בהתחלה. תנו לו שליש בהתחלה, שליש באמצע, שליש בהתחלה. כן, זה payment plan, זה אחרי הכל אתם רוצים לוודות, שהבן אדם... בדיוק. הבן אדם אמין, עוד פעם. אז מאוד מאוד חשוב. ותסבירו לבן אדם, אתה רואה איתנו עכשיו, אנחנו רוצים לקנות פה 20 נכסים, תהיה לך עוד עבודה. אנחנו חברה גדולה, אנחנו קונים פה נכסים, תנו לו ויז'ן, שירצה לעבוד איתכם, תביאו לו חברים, אוקיי? בסוף, זה ביזנס, כולם רוצים להרוויח, וזה מאוד מאוד חשוב, שאתם תעשו את הדיו דילג'ן שלכם, כי בסוף זה כסף שלכם, שלכם. ותיקחו בחשבון שגם אם הוא שולח לכם וידאו של כל הבית, ואתם רק רואים את זה בוידאו,
זה בחיים אפילו לא מתקרב למציאות. אז אני למדתי את זה, אתה יודע, למדנו את זה על הבשר שלנו בהתחלה. כי כמו שאומרים, תמונה אחת שווה 1,000 מילים, אז אתה מגיע לנכס, אני מצלם לך וידאו, אתה רואה שצריך רק צבע, אבל כשאתה מגיע לשם ודורך על הרצפה, אתה לא יכול לראות את כמה חזקה הרצפה בוידאו. אז אתה צריך לבוא, להיכנס לבית ולבדוק, וזה דברים כמובן שאתם תיצרו עם הזמן, אתם, את הניסיון שלכם זה יבוא עם הזמן. ככל שתקנו יותר ותיכנסו לעולם הזה, אתם תבינו יותר. אבל תמיד להיעזר, תמיד לשאול שאלות, תמיד להראות גם לקבלנים שאתם מבינים, לא לתת לו את המקום שהוא לא יחשוב שאתם לא מבינים משהו. תמיד אפילו שאם זה לזרוק, מה אתה הולך לעשות לי פה בבית? אתה הולך תמיד לשאול שאלות כאלה רלוונטיות לפרויקט. אפילו אם אתם לא מבינים, היום אתה יכול להיכנס ליוטיוב, ללמוד הרבה דברים ביוטיוב, איך הוא נבנה בית ולדעת איזה שאלות לשאול. זה מאוד קל. יש עוד שאלות חברים לישי ואיתי? אריאל? ניצן, ערן, איפה ניצן וערן? רואי? אני כן... איתי, אריאל היה... אריאל עבד עם שלומי. גם ש... עבד עם שלומי. 10 שנים, 10 שנים יותר מדי. אני לא רואה אחי, זה נאורי. העבודה של נאורי מהשכונה. כן. תקשיב. אני אשמח לשאול, באמת, איך אני יכול להבטיח את עצמי כשאני עכשיו בוחר חברת ניהול חיצונית? בסוף אני באמת פה מארץ, אני אסע לראות את הנכסים, נסעתי ואני אסע גם לראות את הנכסים, אבל עכשיו עם 4, 5 נכסים, 6 נכסים, ועוד כמה חודשים גם 20 נכסים. איך אני יכול מול החברת, מול המנג'מנט קומפני, להבטיח את עצמי שהם לא עושים לי את כל השטיקים האלה וה... קיצור, את כל המשחקים האלה שהם עושים, של להביא מישהו, לקחת לי יותר ממה שהוא גבה ולגזור את הדלטה. הם יעשו לך את זה, אתה לא תוכל לדעת. את הדרך היחידה, זה באמת אם תגיע לפה, ואם אתה יודע, אוקיי, הגג, קנית אותו, הגג עשו לי אותו, לא יודע אם קנית או לא קנית, אבל לפני שנה היה לי גג, חדש, לא אמורה להיות בעיות. יש לי AC שהתקיעו לפני חצי שנה, לא אמורה להיות לי בעיות. הפלאמינג פה, הכל CPVC חדש ולפני שנתיים, לא אמורה להיות בעיות. אתה מבין מה אני אומר? ברגע שאתה, אתה יודע מה חדש אצלך בבית, אם הכל חדש לא מולו אותך בעיות עם הדירה, גם לא לעוד 10 שנים קדימה. מבחינת גג, פלאמינג, חשמל והדברים האלה. אז אם אתה יודע שהדברים האלה חדשים, לא יכול לצאת לך הפתעות. אבל אם אתה אין לך מושג, קנית בית עם דייר בפנים, שהכל מ-1950, אז אתה לא תוכל, אתה מבין, כל מה יבוא איתך, יגידו לך, לא יודע, בגלל מה, שתגיע לפה, תדע אפילו מחירים, אפילו סתכל, אתה יודע, אל תגיע, סתכל מחירים בהום דיפות. אתה מבין, בדרך כלל שקונים בהום דיפות, בלואו, אתה יכול להכיר מחירים. תבין, הלך לי, לא יודע, מהפן, הקומפרסור, תדע כמה זה עולה, שאני אגיד לך, אוקיי, זה עלה לי במקום $200, זה עולה לי $700, ועוד התקנה $1,000. אתה מבין, בגלל זה אני אומר, זה מאוד חשוב, אני מבין מה גל יצא לשאול אותי, איך אתה יכול לדעת בלי שאתה פה על אנשים, וכן, תמיד לשאול בפייסבוק ולדעת ולראות, אבל בגלל זה אני מרים את הפה, ואחד שיש לך מקום שאתה רוצה להשקיע בו, ולהשקיע בו הרבה זמן וכסף, אז תבוא, תהיה איזה שבועיים, 3 חודש, תראה כמה שיותר, תכיר את האנשים, וזהו, גם עם דיירים שלך, אתה פוגש דייר 2 שנעשת, או שאתה מכיר, הוא יודע שאתה פה, הוא לא יודע אם אתה גר בארץ, לא גר בארץ, אני עם הדיירים, מדבר בווידאו, הוא לא יודע אם אני פה או לא פה, לפעמים אני בא מפתיע אותו, אבל ככה הוא תמיד חושב שאני פה, תמיד אני פה. חבר'ה, זה איתי כשהוא עייף, הוא שלח לי לפני זה שהוא עייף, אתם לא רוצים לראות אותו שהוא לא עייף. קמתי יום בארבע, כן, אני... קמתי יום בארבע, אין לי כוח לדבר. אין לי כוח לדבר. שי, תגיד שאלה לגבי באמת העבודה, כי אתם תגלו באמת בחברת ניהול, הם הרי שולחים אנשים, לפעמים על כל דבר קטן הם שולחים. מה האחוז של הלייבור לעומת הקוס של העבודה? איך בדרך כלל הם צריכים להבין איך מתמחרים את זה? לצורך העניין, קנו רצפה או משהו ב-$3,000, כמה יעלה הלייבור? אוקיי, אז רצפה, מחירים נעים, אם אתה מתקין טייל, או אם אתה מתקין בדרך כלל חברה חיצונית. כן. סליחה, בדרך כלל חברה חיצונית יעלה לך בסביבות $1.50 לסקואר פוט, שאם יש לך בית של 1,000 סקואר פוט, יעלה לך $1,500, כפי $1.50 לסקואר פוט. זה חשוב שתבינו את זה, חבר'ה, כי החברת ניהול... זה עוד פעם, תראו רצפה, יחס של 1:3, זה אומר שהם נסים להקוץ אתכם שם. עכשיו, אם אתה מנסה לחסוך, אתה תביא מישהו בדולר, שיגיד לך, בוא, אני אעשה לך את זה בדולר, וזה נשמע מעניין, זה נשמע טוב. אבל מה אתה תגלה בסוף? שהוא שם לך את הרצפה, ואחרי חצי שנה שעברת כבר דייר, הרצפה מתחילה לזוז. אז מה אתה עושה? אתה צריך להביא עוד פעם מישהו שיפרק לך, ובסוף אתה משלם $2, כי שילמת עוד דולר על הטעות. אז עדיף לחסוך את זה מההתחלה, ולעשות את זה כמו שצריך מההתחלה. ת,
אנשים פה... אבל להבין גם את המחירים, לא לקבל שלוש לאחד. כן, זה אתה יכול לעלות לעומדים פה, תמיד יש לך 200 סוגים של רספות, תגיד לו, אני רוצה שתביא את זה. יש סקיו, שאתה נותן לו את המספר הסידורי. המרווחים, הרבה פעמים החברות ניהול האלה לוקחות מרווחים בלייבור, זה מה שאני רוצה להסביר. ברור, ברור. הם לוקחים לכם, אתם אומרים, רגע, הרצפה הזאת עולה 3, עולה לנו להתקין את זה 7. זה לא יכול להגיע בדברים כאלה, אז צריכים להבין את המספרים. תמיד תנסו לבקש את החברת ניהול, הרי אם עכשיו אתה צריך להחליף גג, הבחור שעושה את הגג, החברה שולחת אינבויס לחברת ניהול. אתה תוודא שאתה מקבל את האינבויס של הבן אדם של החברה של הגגות, ולא את האינבויס של החברת ניהול. ותמיד תנסה לגשש ולראות, כי ככה באמת אתה, ככה באמת אתה מבין. הבעיה פה, גם עוד בעיה, גם בחברות ניהול, גם תחשבו, אתם אחד מאלף, אחד מאלפיים, מה נלך מישהו מהחברת ניהול הולך ובודק מה הוא באמת צריך, שולחים בן אדם, בן אדם אומר להם מחיר, זה מה שלוקחים. אתם מבינים למה אתם באמת... אבל מותר לך. מותר לך להביא, איזה קבלן, אם אתה נגיד לא מוכן לקוואט שלהם, אתה יכול להביא מישהו משלך. אין בעיה. אם יש לך, פרופרטי מנג'מנט אגרימנט, אתה לא יכול. אם ברגע שאתה חותם איתם אגרימנט, אתה צריך לקרוא בזכוכית מגדלת, מה רשום שם. כי יש הרבה, שאני ראיתי, הרבה חברות שהן כותבות שאתה לא יכול להביא, אתה שום טרד פארטי, בן אדם שהוא כאילו מצד שלישי, שזה לא קשור אליהם, אתה תמיד תהיה מחויב אליהם. אם יש חברות שיאשרו לך דבר כזה... זה א' ב' אבל של לבקש מהם. תבדוק, נכון, ברור, אבל תמיד צריך לבדוק מה אתה חותם, כי בסוף היום אתה חותם על משהו ש... א' ב' אבל אנשים לא עושים את זה, לא? אתה צריך לחתום, כי אני מדבר איתך בגדול, שמן הסתם, אם יש לך 2, 3, 4, 5 בתים, אני לא מציע לך בכלל לקחת חברת ניהול, תנסה להתמודד עם זה לבד. ותביא לך איזה אנדימן, מקרגליסט או מאיזה אתר, תביא איזה אנדימן טוב שאתה יכול לסמוך עליו, שאתה תשלם לו על כל פעם על וורק אורדר, ללכת, אתה נותן לו פה 50, פה 100 דולר. ברגע שאתה מגיע לסקייל יותר גבוה, שאתה רוצה שיהיה לך 15, 20, 30, 50 דירות, אתה כבר לא תוכל לנהל את זה, כי זה יהיה, זה הופך להיות, זה ייקח הרבה מהזמן, כי זה הרבה יותר התנהל. אם אתה גר רחוק, אתה גר בסטייט אחר, איך עושים את כל הקטע של, נגיד, הצ'קים, הפקדות, הפקדות של הרנט, דברים כאלה. אז זה תלוי באיזה תוכנה אתה עובד. אנחנו גם רצינו להתחיל. רצינו להתחיל לעשות את זה לבד בהתחלה. יש תוכנה שהיא עד 50 נכסים, יש תוכנה שאני עבדתי איתה בהתחלה, לפני 3 שנים, קוראים לה רנט רדי, תוכנה שאתה משלם לה 100 דולר בשנה, וזה... אנשים יכולים לשלם באינטרנט, באתר, כל אחד יש לו פורטל, היא עושה את כל הדברים האלה. היא לא עושה הנהלת חשבונות, אז לי זה לא היה טוב התוכנה הזאת. אני עברתי היום לאפפוליו. אפפוליו זה תוכנה שהיא מעל 50 נכסים, ממליץ אותה. זה עולה לך דולר 25 ליוניט, אבל זה תוכנה שעושה לך הנהלת חשבונות. אתה שולח, היום קנית באומדיפו, אתה מכניס את הקבלות, בסוף החודש אתה מוציא ריפורט, קיבלתי רנט 1,000 דולר, יצא לי 100 דולר על אומדיפו, אתה רואה את זה במפורט, כתוב לך 900 דולר להעביר לבעל הבית. סתם דוגמה, סתם בשביל שתקבל את זה. זה עושה גם הנהלת חשבונות. איך קוראים לתוכנה שוב, שי? אפפוליו, APPFOLIO. לא, הקודמת. הקודמת רנט רדי, R-E-N-T, רדי, R-E-D-I. R-E-D-I אבל, לא רדי כמו זה, R-E-D-I. ואנשים יפקידו לך, הם יש לך הרבה אופציות להפקדות. זה תוכנה זולה, זה עוד פעם, זה לא תוכנה שעולה הרבה כסף, זה יעלה לך איזה 110-120 דולר לשנה, שזה הכי משתלם, והם יכולים לשים maintenance request בפורטל שלהם, אתה מקבל אימייל, הם יכולים לשלם דרך התוכנה הזאת. זה תוכנה נוחה למי שאתה יודע, בינתיים בסקל נמוך, והוא רוצה להישאר שם בינתיים, ברגע שאתה גודל אני ממליץ לעבור. אז אתה ממליץ אם אנחנו, בקליפורניה, והנכסים שלנו במישיגן נגיד, להתחיל עד 10 נכסים נגיד, לנסות לנהל את זה לבד, בלי פרופרטי מנג'מנט? כן, כן. ואם נביא, אבל אם אנחנו מביאים... אני, שהתחלנו שם וקנינו בהתחלה את ה-20-30 הראשונים שלנו, אני עשיתי הכל גם ב... אתה יודע, בהתחלה התחלתי עם אקסל, אחרי זה הגעתי לעבור לרנט רדי הזה, ושעברתי כבר 50, 60, 70, אתה חייב כבר לראות את ההוצאות שלך, במקום לעבוד עם כל הדברים האלה, רנט רדי ואקסל, שהייתי מכניס הוצאות באקסל, זה היה יותר בלגן. אבל אפפוליו זה תוכנה שעושה הכל. אתה יכול לעשות שם A to Z, מה שאתה צריך, הכל. אבל זה, אתה יודע, זה ככל שאתה מתקדם. אבל בהתחלה, אם יש לך נכסים בודדים, הייתי ממליץ לעשות את זה לבד, כי אתה גם לומד על הדרך. וקביעת כספים, אתה לא צריך לשלוח אנשים אליהם. אתה מבין? בסך הכל גם אפילו... אין הפקדות, אין אצלי היום שהמנג'ר או מישהו מהפילד הולך לבן אדם, והבן אדם אומר לו, קח כסף. אין דבר כזה, זה לא קיים. אין מזומן.
הוא אין מזומן, הוא ילך או שהוא מקבל פייסליפ, והוא הולך ל-7-11, CVS או אחד מהחנויות האלה לשלם, או שהוא משלם אונליין, זה השתי אופציות שיש לו. אין יותר הפקדות ואין יותר שום דבר, זה רק שתי האופציות האלה. וגם למבוגרים שהם יכולים ללכת לחנות, זה גם לצעירים שיכולים להיכנס לאינטרנט, זה פונה לכולם. וככה, אתה יודע, זה אוטומטית, הוא משלם, נכנס, גמרת, אתה לא צריך לרדוף אחרי שום דבר. גל, יש לי שאלה. גל? שאלה בכלל? כן, גל פה. כן, אתה שומע אותי? אני הבנתי שהחברת ניהול, אם היא מביאה לך סוחרים, אז אתה גם משלם לה חודש בשנה, נכון? שי, זו שאלה אליך. שי, זה אני... אז אוקיי, אני, בגלל שהנכסים הם שלנו, אני לא גובה, לא, אנחנו לא גובים את הדבר הזה. אבל בגדול, כן, הם בדרך כלל לוקחים חודש ראשון של הכנסת הדייר, הם מקבלים את החודש הראשון, ואתה מקבל את הדיפוזיט ואת החודש האחרון. אבל זה מאוד תלוי, שי, זה מאוד תלוי בפרופרטי מנג'מנט, יש כאלה שיקפו 8%, יש כאלה שיקפו 10%, יש כאלה שיקפו על כל החלפת דייר. לא, לא, את החודש, את החודש הראשון, את החודש הראשון בדרך כלל לוקחים כל הזמן, זה לא משנה מי אתה. אצלנו הם לוקחים 1 month ועוד 9% או 10%. נכון, יש כאלה גם שלוקחים על הריפלייסמנט, שאם מחליפים חדר גם יקחו, אבל עוד פעם, זה תלוי בסופו של דבר מה המסר. זהו, זה כל חידוש חוזה או שזה כל פעם שמחליפים דייר? זאת אומרת, זה תלוי בחוק עם הפרופרטי מנג'מנט המסוים שאתה עושה איתו. זאת אומרת, יש מצב שאתה משלם להם חודש בשנה על הכאילו שנתי על השירות, ועוד על ההחלפת דייר בעצם. אתה מעדיף שלא יתחלף דייר כל שנה, אבל שוב, עדיף לך מאוד להסתכל על זה שעל החלפת דייר הם לא יקחו לך עוד חודש. רגע, אתה מעדיף שלא יתחלף, אבל הם מעדיפים שכן יתחלף, לא? אבל עוד פעם, מה זה מעדיפים? זה משהו שאתה צריך להתעקש עליו. אני מבין, לא, אני מדבר ממרחק, כי אני לא כל יום שם. אני לא חושב שהם מעדיפים שדייר יתחלף, כי גם זה לוקח להם זמן, מפסידים חודש. לא, לא, הם מעדיפים לקחת כסף על זה, איתי, זה משהו. לא, הם יכולים, כשדייר מתחלף, הם עושים כסף גם על השיפוצים, אז מבחינתם זה לא משנה, אבל... אבל גם יש חברות שאתה צריך לקרוא מה אתה חותם, כי גם בחידוש ליס, אפילו אם הדייר נשאר, אפילו בחידוש ליס, הם לוקחים גם פי. אתה תמיד צריך להסתכל על מה הם לוקחים, מה כתוב לך באגרימנט, אתה חייב, זה כאילו, יכולים להכניס לך 101 פיז, אם אתה לא מסתכל, אתה בסוף, זה הפסד רך ורק של הבעל הבית. כן, תודה. חברים, עוד שאלה אחרונה. טוב, נגיד שלום לשי ואיתי, תודה רבה לכם שבאתם עד הלום. חברים, שיהיה בהצלחה. סיימתם גם את הקורס, אז כיף לסיים איתכם את הקורס. שיהיה בהצלחה לכולם, ויאללה, לקנות, לקנות, לקנות. זה שם המשחק, רק לקנות וכמה שיותר. תודה. השטג חופש כלכלי, השטג חופש כלכלי. יאללה, ביי. זה אף פעם לא חופש, אבל סבבה. ביי, להתראות. יום יגיע. ביי. ביי, ביי. ביי, תודה. טוב, חברים, מה נגיד לכם? אז אלה היו שי ואיתי. וככה סיכמו, מה נגיד, היום באמת היה קורס של מכלול, של הכל, שאנחנו מנסים להבין ולהסתכל על זה מלמעלה. ראיתם גם קצת איך הם עושים את זה ממש מהשטח, איתי שמה, כל אחד, ראיתם אופי גם שונה של אנשים, אנחנו מאוד שונים באופי, למרות שאני ואיתי מכירים מגיל 8 ואנחנו חברים מגיל 8, כל אחד הוא שונה וזה מה שאתם גם צריכים להסתכל עליו, כמה כל אחד צריך להתאים למה שהוא עושה, אני מה שאיתי עושה, אין סיכוי שהייתי עושה, גם מה ששי עושה, אין סיכוי, אני בן אדם מבולגן, אין לי כוח להיות בשטח, אבל מה שאני עושה, אני אוהב את זה ואני טוב בזה, וזה הכי חשוב שתבינו מהסיפור הזה, כמה שותפות נכונה, יכולה להביא עסק למקומות מאוד מאוד גבוהים. אז קודם כל תודה לכולם שהייתם, מקווה שנהנתם. יש איזה פידבקים, משהו שהייתם רוצים להוסיף? תודה כל המון, תודה. באמת תודה. תודה רבה על הכל. תודה לכם. אני אגיד משהו קטן. אנחנו נוכל לתקשר איתך בהמשך על מה שקורה פרקטית בעסק. תמיד, תמיד, אל תתבייש. כן, כי אצלי יש עכשיו איזה ווליום בעבודה, אבל זה יחזור לעניינים עוד מעט. כל אחד בקצב שלו, אבל תעשו, זה הכי חשוב. מה רציתם לשאול? לא, אני אגיד גם הרבה הערכה לך ולליאור על הקורס, על הזמן, על ההשקעה. ברור שכל שיעור פה אמור להתחיל ולהיות 3 שעות בפועל, הוא יוצא איזה 4. אמור להיות 2.5 בפרקטיקה,
אני כן חושב שצריך לשמר את ה... את ה... גם את ההקלטות, אבל גם כמי שראה את כל ההקלטות של הקורס הקודם, קיבלתי הרבה ערך בלהגיע לפה לשיעורים שהם לייב, מן הסתם זה שיחות שונות, זה מקרים שונים, ויש לא מעט, אז תודה על זה, והיה נהדר. יפ, יפ. אנחנו גם ננסה לעשות, שבוע הבא יהיה לנו מפגש, גם כל הסטודנטים, לנסות פעם בחודש ככה, לעשות איזה מפגש, לעבור על עוד קומפים, לשמר, יש גם קהילה, שימו לב, בפייסבוק יש כמעט 70 איש, תדברו, תעשו שותפויות, זה מאוד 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 חשוב, בסוף זה עסק שקשה לעשות אותו לבד, מבטיח לכם שאם כל אחד ידבר עם בן אדם, 2, 3, שכבר עשו את זה גם מהמחזורים הקודמים, תראו גם המחזורים הבאים, כשתתחילו כבר להעביר את הידע, כמה יותר קל יהיה לכם לעשות את זה. יהיה מפגש נוסף על המיסוי, מה שהיה הפעם קודמת? אנחנו נעשה עוד מפגש על, על המיסוי, למרות שאתה יכול להעביר אותו, אבל אנחנו נעשה מפגש על המיסוי, אני לא יודע אם שיעור הבא נעשה את זה, שיעור אחרי זה, שיעור הבא, כל מקרה, אני רוצה לעשות איזה שיעור שאלות ותשובות לכולם, קצת קומפים, כל אחד שיביא עסקאות, וננסה גם לשיעור הבא להביא יועץ מס, שהוא בצד גם האמריקאי, שתבינו קצת המיסוי האמריקאי, ולאו דווקא את המיסוי הישראלי, כי זה מה שבסופו של דבר חשוב. אבל יהיה לנו עוד מפגש בלי קשר עם יועץ מס, אני רק לא יודע אם זה יהיה שבוע הבא או שבוע אחרי זה. אני רוצה גם להגיד תודה רבה, באמת אמרנו את זה כבר כמה פעמים בעבר, אבל באמת פתחתם לנו את הראש, כאילו כל כך הרבה שנים רצינו להתעסק בנדלן, וזה באמת כל פעם בהתחלה ששמענו על זה, ופעם ראשונה שראינו את השיעור הראשון, שני, התחלנו לראות את המסלול הקודם, הכל היה נשמע סינית, אבל לאט לאט כאילו הכל התחבר, ובאמת העזרה שאנחנו מקבלים, זה חבל על הזמן, הליווי הזה, זה אין לו מחיר, באמת. אז תודה. אנחנו גם תמיד פה, חברים, באמת. אני תמיד פה, אני תמיד פה. כל הלב אתה עובד, גל. נמשיך להציג לכם. אתה יודע שאני תמיד פה. לוקח לפעמים קצת זמן, אבל אני תמיד עובד. אני גם יוסיף וחזק את מה שמרן אומר, זה באמת הנקודה הכי חשובה, כי קיימים כל כך הרבה קורסים ומנטורים ודברים, ו... ספציפית איך שאתה מביא את הדברים וכל הנתינה הזאת, זה לא מובן מאליו בכלל. באמת, כמו שרן אמר, אין לזה מחיר, זה ככה צריך לנסח את זה, אין לזה מחיר. גם לך ליאור, תודה רבה שלנו. גב לשמוע. תודה רבה על הכל. תודה, תודה, באמת מרגש. כמה מילים חמודים, אני לא יכולה לדבר ככה, העברית שלי לא מספיק טוב, אבל... גם הצרפתית שלי לא מספיק טובה. אבל באמת שתודה רבה להכל. היה קצת הרבה קשה לי עם השפה, אבל היה לי השיעורים באונליין, לעשות הטרנסליישן, נכון, בצרפתית, להבין יותר טוב, עשיתי שתי פעמים השיעורים האלו, אבל אני מרגישה שאני מבינה עוד יותר טוב יום אחרי יום, ובאמת שאני אומרת בהצלחה לכולם, שאתם עושים הרבה כסף, ואנחנו יכולים, נכון, לשאול שאלות בוואטסאפ, בפייסבוק. תמיד, קבוצה הזאת היא קבוצה לכם, גם הפייסבוק, גם הוואטסאפ, תשתמשו בזה, באמת. תודה. יש קהילה גדולה, אתם יכולים להעלות שאלות, בטח. הוא תמיד פה, וחבר'ה, באמת, הדבר היחידי שאני יכול להגיד לכם, וכולם יגיעו לתוצאות, תעשו, תשקיעו בזה, תראו את זה כעסק לכל דבר, זה באמת העסק הכי מדהים שיכול להיות, אם תעשו פעולות, תזכרו את המשפט, money making activities, every day, money making activities, אוקיי? תתאמו, 1% each day, to make it a better business, that's all that it takes, באמת, אבל זה לא מסובך, זה לא מדע אוטום, כולם יכולים להצליח בזה. לגמרי, זה הרבה עניין של מיינדסט, לגמרי. זה מיינדסט, חלק ממה שאני מנסה להעביר, כמה שזה, זה באמת מיינדסט, זה מיינדסט. אני גם רציתי להגיד הרבה תודה, אמנם לא הייתי ויותר הייתי בזום, אבל המון תודה, ואני בטח יהיו לו הרבה שאלות בהמשך. תראה, אני מאוד ממליץ, גם אתם חברים, שהייתי עוד. המון תודה. בשמחה שם.
אנחנו גם נגיד תודה מהצד שלנו, באמת ידע מטורף, וכיף שיש קהילה כזאת גדולה, וכולם נעזרים אחד בשני, ויש ערך בלתי נגמר לכל מה שקורה פה. אז אנחנו ספציפית קצת, היינו overwhelm בהתחלה, אז אני מאמין שאנחנו ניכנס לזה קצת יותר, אבל באמת תודה. טוב, כל אחד בקצב שלו, אבל באמת, אני באמת ממליץ, תראו את זה עוד פעם, זה הרבה מאוד מידע, באמת, אנחנו כל שיעור אני גם מעריך, אבל אני פשוט מנסה תמיד, גם כל קורס אני מנסה להכניס עוד כמה דברים, גם לפי מה שקורה לי, אני מתפתח, אני מעביר את זה, ואני מנסה להכניס את כל מה שאני יודע לדבר הזה, לפעמים זה יותר מדי, אבל תראו את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כי בסוף זה על הבשר שלי, זה על הטעויות שאני עשיתי. אני באמת חושב שכולם יכולים להגיע למה שאני הגעתי, למה שליאור הגיע, רק אם תעשו את הפעולות האלה, וזה לוקח זמן, קצת זמן לפעולות, כל אחד בקצב שלו, אבל תעשו. אני באמת מקווה שכולם ייקחו את זה, ושלא יישאר איפשהו בעוד 5 שנים ככה מאחור, עשינו כסף, תעשו ותייצרו כסף, תייצרו ביזנס, תייצרו נכסים, תייצרו מה שנקרא wealth, generational wealth, זה לא רק לכם, זה לכם, לילדים שלכם, לנכדים שלכם, נדלן תמיד יישאר. נדלן ולעניין. גם לעניין יישאר. ודרך אגב, לשיעור הבא, כאילו, המפגש הבא, נכין לכם תעודות לכולם, נתנצל שלא עשיתי את זה עכשיו, באמת פה בישראל הכל הפוך, אבל יהיה לכם תעודות, ויהיה לכם גם סרטון סיום כזה נחמד. אין איזה מבחן גמר, משהו? אתה יכול לכתוב את המבחן כבר. שמע, המבחן זה באמת לבוא ולעשות, כמו שגל אומר. בדיוק. יאללה חברים, שיהיה אחלה שבוע, שבוע הבא נפגש עוד פעם, נעבור על הדברים. מקווה שהיועץ מס גם יהיה איתנו שבוע הבא, תשאלו אותו שאלות, מאוד מאוד חשוב שאתם כבר מתחילים לקנות, להבין גם את הסטרקצ'ר המיסוי, וזהו, תעשו חיים ותעשו דילים. שבוע הבא זה יהיה גם ביום, שבוע הבא זה יהיה גם ברביעי? כן, אותה שעה, אותו זה, שיעור כזה של משהו כמו שעה, שעה וחצי, ככה שיהיה עוד שאלות ותשובות, מקווה שכולם יגיעו, יהיו גם חבר'ה מה... קורסים הקודמים, אני גם רוצה שהיועץ מס יגיע, כי זה חשוב. זה יהיה פתוח לכולם, זה יהיה בפייסבוק, וכל המחזורים יוזמנו. וזהו, 3 דקות ל-12, כל הכבוד לכם פה בישראל עם החום הזה, אני פשוט נרדם. אני משש בבוקר. הגעת לבלגן. עכשיו כמה חריצות. יאללה חברים, היה כיף. תודה רבה. תודה רבה. ביי ביי.